כך שקטה על ידי של הקלפי. אם תדאג אתה לכך, יישמע קולה של ארץ ישראל בכנסת, קול אשר לא ייתן מנוח לעם ולמנהיגיו. אכן תנועתנו קובעת במצע כי תנהל מאבק חריף למניעת שעל אחד של נסיגה. דבר מאפיין את תנועתנו, שלא תמצא אותו גם במפד"ל ובתחייה, וגבולות שלמים של ארץ ישראל מנהר מצרים עד הנהר הגדול נהר פרת. אין ויתור על אף שעל מגבולות אלה. להפך, יש מצווה מן התורה לכובשם במלואם. ארץ זו שייכת בלעדית לעם ישראל, יש ליישב אותה כולה ללא הרף, ואין בה מקום לעם אחר. רק מסירות נפש של עם על ארצו והמוניו תעצור את תהליך הנסיגה מחלקי ארץ ישראל. ידוע לך ודאי הבוחר הצהרתה של שולמית אלוני, היא חוששת שתצטרך לדבר במחתרת לאחר הבחירות. רבים בישראל מייחלים לרגע בו הרב כהנא יוכל להשמיע באופן חופשי את האמת מעל במת הכנסת, ושולמית אלוני תשמיע את קולה במחתרת. יכולתך הבוחר להבטיח שכך אמנם יהיה. ערב טוב לעם היהודי, עם הנבחר, עם סגולה. שימו נא דברי אלה כדברים היוצאים מן הלב של רב בישראל, החרד לגורל עמו ומדינתו. אני מופיע לפניכם ערב חרב כל הניסיונות אשתום את פי התנועה, כולל מאסר מנהלי בלי משפט ובלי אשמה, וכן ניסיונות לפסול את הרשימה על רקע אידיאולוגיה. ואנחנו בשלנו, בוצו עצה ותופר, עמנו כן. אחי ואחיותיי, בחירות אלו יקבעו את עתידו של העם. מה יהיה? תשובת התורה היא חד משמעית. אם בחוקותיי תלכו ונתתי שלום בארץ. ואם בחוקותיי תמאסו, צרות ויסורים. המאבק האמיתי היום הוא בין היהודים הדוגלים ביהדות בתארתה ובין המתמכרים לתרבות הזרה של המערב. היהודים הגאים מול המתייוונים. השקפת העולם המערבית הרסה דור שלם של העם היהודי בארץ ישראל. היא פשטה את הרגל ופתחה בפני צירינו את הדרך להתבוללות וילדה מן הארץ. לאיבוד הזהות היהודית ישבתי בכלא רמלה וראיתי את התוצאות של ההתייוונות. ראיתי את האסירים, לדבוננו רובם מעדות המזרח, עדות שעלו ארצה יהודים גאים, חמים, דתיים וציונים, הציונות האמיתית, ותחזנה עינינו בשובך לציון. מי שמע רצח, זנות, סמים, הרס המשפחה בגלות צפון אפריקה ותימן ועיראק וכל השאר? מה שלא הצליחו המוסלמים, עולה לנו במשך 1,000 שנים, הצליחה ההתייוונות כאן בארץ תוך שנים מועטות. מי השם? השם תלוי בהנהגה, בממשלות ששלטו בישראל ושהרסו עדות שלמות, גזלו מהם את ערכיהם, את משפטיהם. יש לשוב אל החינוך היהודי האמיתי, התורני. עליו גדלו דורות של יהודים יראים ושלמים. לכן תנועת כך לקומיות ישראל קובעת במצא כי נתן חינוך תורני בכל בית ספר במדינת ישראל, כדי להציל את הנוער, כדי להציל את העם. תוצאה נוספת של אימוץ התרבות הזרה. ליבי נשבר כאשר אני רואה ערב ערב בנות ישראל היוצאות עם לא יהודים, ערבים, אנשי פועלים זרים, מתנבנים. וכולם שותקים. תורת ישראל רואה בתופעה זו תועבה. כרב ישראל, בפה מלא, אני אומר, היהדות המקורית מתנגדת לתמיה ולהתבוללות, המבדיל בין קודש לחול, בין ישראל להאמין. כשתנועת כך, קומיות ישראל, התריע על כך בעיתונות, השימו אותנו בגזענות.
אך היהדות היא השוללת את ההתבוללות. וזה שמעודד קשרים בין נוכרים ליהודיות, יוצא לא רק נגד תנועת כך, אלא נגד תורת ישראל. יהודי המזרח לא עלו ארצה כדי שיליהם יתערבו בגויים, והיום לא תהיה. הבעיה הערבית. שימו את דברי נעמה סעוד, ערבי מורה ואזרח ישראל, אשר אמר, עכשיו אנו מיעוט, כשנהיה רוב, לא אקבל שזו תהיה מדינה יהודית עם רוב ערבי. כולנו יודעים את הקצב המהיר של הריבוי הטבעי של ערבי ישראל. מה נאמר אם ביום מן הימים תתקבל החלטה בכנסת ששם יושבים 61 ערבים? החלטה לבטל את חוק כשרות ואת הציונות. נקרא למדינה באופן דמוקרטי לחלוטין פלסטין. האם אסור להם? לי אין תסביכים. כיהודי וכציוני אינני מוכן להקריב את המדינה היהודית היחידה שיש לי, המזבח הדמוקרטיה המערבית. הלכה מאפשרת לנוכרי להישאר בארץ ישראל רק כגר תושב, ללא זכויות פוליטיות כלל. מי שלא מוכן לקבל על עצמו את המעמד הזה, חייב לצאת. מאות אלפי יהודים עלו ארצה מארצות ערב החל משנת תש"ח. אנו מציעים חילופי אוכלוסין. יהודים לציון, ערביי ארץ ישראל, לערב. ועד החילופי נציע מספר חוקים. קצבת הילדים תשולם על ידי הסוכנות היהודית רק ליהודים. ערבי ישראל יתגייסו לגדודי עבודה. פיקוח קפדני על תשלום מיסים במגזר הערבי. חוק למניעת ההתבוללות יהודים ונאחרים בארץ ישראל. המיליארדים המופנים כל שנה למגזר הערבי יופנו לשכונות, לזוגות צעירים ולהתנחלויות. יש כסף במדינה, גם לשכונות וגם להתנחלויות. מעולם לא היה מצבה של התנועה טוב מכפי שהוא היום. עשרות סניפים עובדים לכל חלקי הארץ. כוחנו העיקרי הוא עמך, העם הטוב והבריא. תנו לנו את המנדט, את המנדטים. אנחנו נהפוך את בגין לאותו בגין שהוא חייב להיות. ביחד, אני, אנחנו, כולנו, נקים פה מדינה יהודית. נקים פה עם שלם, בארץ שלמה. על פי תורת ישראל השלמה.